בטהרן ובירושלים הסכימו היום על דבר אחד. איראן עומדת מאחורי תקיפת הספינה שבבעלות ישראלית במפרץ עומאן. ישראל תחמיל איראן מסוליית الهجوم على سفينه تجاريه في خليج عمان. העיתון האיראני קייהן, המזוהה עם המנהיג העליון, הודה באחריות איראן לפגיעה בספינת המטען. התגובה על הרשע שבוצע בסוריה ובעיראק, כך נכתב ככל הנראה התייחסות להפצצה האמריקנית בגבול בין המדינות בסוף השבוע, הגיעה דרך תימן ומפרץ אומן. בהמשך כתבו שם ספינת ריגול ישראלית הגיעה למפרץ אומן והפכה מטרה עבור כוחות ההתנגדות. היום נחתה הליוס ריי בנמל דובאי. בדרך לשם המקם איתר כלי שיט איראנים שהקיפו את הספינה שבבעלות איש העסקים רמי אונגר. בסוף השבוע הייתה בדרך לסינגפור. כשהגיעה לאזור מצרי הורמוז הנתונים לשליטה איראנית, שני טילים פגעו בדופן שלה, לא היו נפגעים, והנזק מזערי. כעת הוא יתוקן בדובאי, וצוות חוקרים ישראלי שהגיע למקום יבדוק אילו טילים אלה היו ומי שיגר אותם. אנחנו יודעים לומר שהאיראנים מחפשים לפגוע בתשתיות ישראליות או באזרחים ישראלים, ובכלל בכל מה שקשור באיזשהו אופן למדינת ישראל. המיקום של הספינה בסמיכות יחסית לאיראן בשלב הזה מביא את המחשבה שיש הערכה שמדובר באיראנים, אבל זה כאמור דבר שצריכים להמשיך לבדוק אותו. ואם לפני יומיים העריכו גורמים ישראלים בעילום שם, בזהירות, שאיראן עומדת מאחורי הפיגוע, היום זה מובן מאליו. בסוף השבוע החולף קיבלנו תזכורת לאחת הזירות האלה ולאחד האיומים הגדולים ביותר באזור, איראן, וקיבלנו תזכורת שאיראן לא רק מהווה איום גרעיני, אלא שאיראן היא מפיצה טרור ומבצע טרור מעצם העובדה שהיא פועלת כנגד מטרות אזרחיות. במקביל ממשיכה איראן להפעיל את השלוחות שלה כלפי מטרות נוספות. ארגון המורדים החות'ים בתימן, הנתמכים בידי המשטר, האייתולות הודיעו הלילה כי הם שיגרו 15 מלאטים לעבר אתרים רגישים בסעודיה. הצבא הסעודי הודיע על סיכול המתקפה, אך ברשתות החברתיות פורסמו התמונות הללו, המציגות נזק שנגרם לבתים פרטיים. בטהרן זה כבר נאמר במפורש, שהמתקפה על הספינה הישראלית וגם התקיפות בסעודיה הן איום שאמור לעבור לממשל ביידן, כנראה דרך ישראל.